לוקח את הבחויה. טוב, זה החום, נכון? זה החום מהדבר הזה. יאללה. זה, מה זה? זה ציפוי כרגיל. רגיל. מה שיש לכולם. אוקיי. וזה ציפוי שקוף ננו קרמי. אוקיי. בוא נראה את ההבדל. עכשיו בוא נראה הבדל במתחום של האינפרה האדום. 409 אני רואה, נכון? כן. הציפוי הכהה מוריד לנו ל-257. אוקיי. עכשיו שמים את הציפוי השקוף. ננו קרמי הזה. מוריד לנו ל-23. והוא נשאר שקוף. נעשה את זה עוד הפעם. הציפוי הכהה מ-417 ל-258 והשקוף ל-23. זאת אומרת, הוא מסנן את החום יותר טוב פי 10.